וואי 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 ממי, תסתירי אותי! מה קרה? זה הפקיד מהבנק הקודם שלי. ממי, תרגע, אפילו כשהיית לקוח שלו לא הכיר אותך. תראו! דביר מלהעביר את דביר. איפה? נו, היה שווה לך כל הבלגן הזה? מה כבר יש בבנק שלך שאין אצלנו? לקוחות מרוצים? בבנק שלי אני מרגיש בן אדם, לא מספר חשבון. בסדר, תראה, אנחנו לא יכולים להתייחס אל כל אחד. מה להישאר באותו מקום ולא לזוז. לפעמים בחיים כדאי לזוז. הבנק שלך חושב שלעולם לא תזוז? נפנף לו לשלום. חייג עכשיו למזרחי טפחות, כוכבית 8860. כוכבית 8860.